בשיעור זה נדבר על קבוצות בנות מניה. מהי קבוצה בת מניה? קבוצה A נקראת בת מניה אם העוצמה של A קטנה או שווה לעוצמת הטבעיים, כלומר העוצמה של A קטנה או שווה א' 0. למה אנחנו קוראים לה בת מניה? כלומר שאפשר למנות אותה, אפשר לספור אותה. כפי שנראה בהמשך הסרטון, זה אומר שאני יכול לסדר את האיברים ב-A, האיבר הראשון, האיבר השני, האיבר השלישי, וכן הלאה, לחסות את כל האיברים ב-A. שימו לב שזה כולל גם את הקבוצות הסופיות. טענה, כל תת קבוצה אינסופית של המספרים הטבעיים היא מעוצמה א' 0, כלומר היא שקולת עוצמה לכל הטבעיים, מספרים הראשוניים, המספרים הזוגיים, כל תת קבוצה אינסופית של הטבעיים היא שקולה לכל הטבעיים. מה אנחנו בעצם אומרים פה? שכל קבוצה בת מניה אינסופית היא מעוצמה א' 0. נוכיח את זה. אז לצורך ההוכחה הזו נניח ש-0 הוא מספר טבעי ותהי תת קבוצה אינסופית של הטבעים. נגדיר את הפונקציה הבאה, f מ-a אל הטבעים, באופן הבא, f של מספר כלשהו x ב-a זה כמות האיברים ב-A שקטנים ממש מ-X. יש כמובן מספר סופי של כאלה, לכל מספר טבעי יש מספר סופי של מספרים שקטנים ממנו. אני לוקח את הכמות הזו וזה המספר שאליו אני שולח את האיבר. מה הטענה שלי לגבי F? אנחנו נוכיח ש-F היא חד חד ערכית ועל, ובזה נסיים את ההוכחה ש-A שקולת עוצמה ל-N. ניקח שני מספרים שונים ב-A ואנחנו צריכים להוכיח ש-F של N1 שונה מ-F של N2. F של N1 הוא כמות האיברים שקטנים מ-N1, הם בוודאי קטנים מ-N2, הרי N2 זה מספר שגדול יותר מ-N1, אבל מי עוד בוודאות גם קטן מ-N2 ולא נספר פה? N1 בעצמו. אך גם N1 קטן מ-N2. אז מה זה אומר לנו ביחד? ביחד, כמות האיברים שקטנים מ-N2 היא לפחות כמות האיברים שקטנים מ-N1 פלוס איבר אחד, N1 בעצמו, ולכן F של N2 גדול ממש מ-F של N1 והפונקציה חד-חד ערכית. נותר לנו להוכיח שהיא על. נוכיח ש-F על באינדוקציה. עבור N שווה 0 ניקח את האיבר הקטן ביותר ב-A, נקרא לו M. אז מה זה F של M? הרי F של איבר ב-A זה כמות האיברים ב-A שקטנים ממנו. הוא האיבר הקטן ביותר, כמה איברים קטנים ממנו? 0. אז באמת הראינו של 0 יש מקור. אנחנו רוצים להוכיח שהפונקציה על לכל הטבעים, ל-0 יש מקור. בהינתן N שיש לו מקור x ב-a, כלומר f של x זה n, צריך להוכיח של-n ועוד אחד יש מקור. אז מי יהיה המקור של n ועוד אחד? ניקח את a קטן להיות האיבר הקטן ביותר ב-A
שגדול מ-X. ועכשיו יש נקודה עדינה. מי אמר שיש כזה? מי אמר שיש לי איבר שגדול יותר מ-X? קטן ביותר זו תכונה של המשיים, בכל תת קבוצה יש קטן ביותר. אבל מי אמר שיש איבר גדול מ-X? בגלל ש-A אינסופית. אם לא היה איבר גדול מ-X, זה אומר ש-X הוא הגדול ביותר, ויש מספר סופי של איברים שקטנים ממנו, וכיסינו את כל A. אוקיי, אז פה בדיוק אנחנו משתמשים בנתון ש-A היא קבוצה אינסופית, תמיד יש איבר גדול יותר. אז לקחנו כאמור את A להיות האיבר הקטן ביותר ב-A, שגדול יותר מ-X. מה אפשר לומר עליו? F של A זה כמות האיברים שקטנה יותר מ-A. אז קודם כל זה כמות האיברים שקטנים יותר מ-X, ומי עוד קטן מ-A? X בעצמו, נכון? והאם יש איברים נוספים? לא, כי אם היה איבר שגדול יותר מ-X וקטן יותר מ-A, סימן ש-A לא היה הקטן ביותר שגדול יותר מ-X. ומי זו F של X? N, לפי הנחת האינדוקציה. ובזה סיימנו את ההוכחה. נתראה בסרטון הבא.